מצד אחד אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה יכול לעשות, מצד שני אתה לא יכול לעשות אחרת. כאילו, הרצון מכריח אותך מה לעשות, אומר לך, קום, אתה קם, שב, אז כל מה שקורה לך, זה מייצור לך? לא אמרתי את זה, חכי, לא אמרתי כל מה שקורה לך, אמרתי כל מה שאתה עושה. רגע, אל תקרא, עכשיו עברת נושא, עכשיו אמרת כל מה שקורה לך. שנייה, יכול להיות שלא התכוונת, להגיד כל מה שקורה לך, פירושו זה שבחוץ יש חושך. זה נקרא כל מה שקורה לך, אל תרבבי כל מה שקורה לך. לא, אוקיי. אומרים עכשיו מה שאתה עושה. כל מה שאתה עושה מרצונך, אז מצד אחד אתה בוחר לעשות אותו מרצונך, מצד שני אתה גם מחויב לעשות אותו מרצונך. אתה לא יכול לעשות נגיד רצונך. זה מרבה, יש לי לתפוס את זה, כי אני חייב לעשות את זה, כי זה רצונך. אתה יכול בפשיטות, כן. גם אם תעשי אחרת, זה כי זה רצונך לעשות אחרת. אני מבינה, אבל יש פה משהו שמאוד קשה להכיל. כי את אומרת על המילה רצונך, כי אינסטינקטיבי רצונך פירושו בחירתך, לא, רצונך פירושו השיעבוד שלך. נכון. נכון, נכון, כי אסוציאטיבית רצונך, זה רצוני. נכון. כן, אז פה אנחנו מסתכלים על הרצוני, תראה, זה רצוני, אין מה לעשות. נעשה דפוך. מכאן יוצא שאני אלוהים של עצמי וזהו. מכאן יוצא שאתה צריך להמשיך לקחות את הפרק. מה היה כתוב בפרק הקודם? שעד שלא הבנת עד הסוף, אתה צריך להמשיך לחפש, נכון? את הבנת? זה רצונך. בצד שלי, מי מחליט מה אתה רוצה? גם רצונך, מי שעבד אותך. מי שמחליט לך מה תעשה, זה רצונך. אוקיי, והאדם? והאדם לא יכול לעשות שום דבר נגד הרצון שלו. ואם פתאום יהיה לאדם רצון להשתגע, הוא לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. והאדם לא יכול לשום דרך בעולם, לוודא שהוא לא ישתגע בעוד רגע אחד. להתחיל לרצות, נהיה כמו משום דבר. אחד הפחדים הכי גדולים של הבן אדם, זה שהוא מפחד להשתגע. אבל בתכלס, אתה לא יכול באמת לשלוט בזה. כי אם פתאום ייכנס בך רצון להיות משוגע, מה אתה יכול לעשות? כלום. אז אתה מפחד. אה? אתה מפחד. לא אמרתי את זה, זה נושא אחר. אבל זה קשור. נכון, אז מה? זה לא נושא של פחד. אולי יש טעם מפחד. אולי בגלל זה תמיד כן מפחד. אתה מפחד עוד יותר. איך הגעת למסקנה שבגלל זה? מה, אם זה תמיד יכול לקרות, אז לא מפחד? אולי בגלל זה מפחד עוד יותר. תמיד מה שאת אומרת, אני אגיד לך, אולי בדיוק הפוך. איך הגעת שאולי אני לא מפחד, אולי אני מפחד עוד יותר. אבל זה נושא אחר. זה עכשיו נושא, יש בספר פרק שמדבר על פחד להשתגע. בסדר? יש. אז רגע, פה מה שבאתי להראות זה שבתכלס, אתה לא יכול להיות, אתה לא יכול לדעת בוודאות מה יהיה איתך בעוד רגע. אתה פתאום יכול לרצות משהו אחר ואין לך מה לעשות נגד זה. גם אם ממש תרצה, אתה לא יכול לעשות כלום. אם הרצון שלך יגיד לך קום, אתה קם, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. יגיד לך, תדפוק את הראש בקיר, אתה דופק, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. טוב, שכל אחד יתבונן בזה. כי יש רצון שהוא שולט בך, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגדו. מה שכם? כדי שתעשה נגדו משהו, אתה צריך רצון אחר. אבל מה אתה יכול לעשות? אתה לא רוצה משהו. איך זה שיש אז התנגדות לרצון? אין התנגדות לרצון. זה רצון כנגד רצון. נכון, אין התנגדות. זה רצון. לכן הוא מחליט לשגע אותך. הוא אומר, בוא נשגע אותו יותר. בוא נגרום לו לעשות את זה, ותוך כדי גם נגיד לו שהוא לא רוצה. כן, מה זה בעצם? איך זה עובד? יש רצון. יש רצון יותר חזק שרוצה למנוע את הרצון הקטן. נכון, נכון. כדי להמלל אותך. כי אם יגידו, בוא ניתן לו רק רצון לדפוק את הראש בקיר, אז הוא יהיה מרוצה. אז מה עושים? אומרים, בוא ניתן לו את הרצון לדפוק את הראש בקיר, ונגיד, בוא נלך לעבוד. בוא ניתן לו את הרצון לעבוד, ותוך כזה ניתן לו את הרצון לא לעבוד. כי אם הוא רק היה רוצה לעבוד, היה לו טוב. אז אומרים, לא, בוא נסבך. בוא נגיד, ניתן לו רצון לעבוד, אבל תוך כזה זה גם ניתן לו רצון לא לעבוד. בוא נראה מה יקר. אז הוא תמיד מבולבל. אז האדם, או שהוא... אלא אם כן אתה בוחר את כל המנגנון. אלא אם כן אתה בוחר את זה שאתה רוצה לעבוד, ואתה בוחר את זה שאתה לא רוצה לעבוד תוך כדי. ואתה מודע לזה ואתה חווה את זה שאתה בוחר את זה. אבל האדם הוא אדון על הרצון שלו, הוא עבד של הרצון שלו. מה את חושבת? לא לפי מה שאני אומר. פה זה אף פעם לא לפי מה שאני אומר, זה לפי מה שאת אומרת. מה את חושבת? שזה גם וגם. אני אגיד לך למה אני מתכוונת. ברגעי תודעה מסוימים, אתה מרגיש שאתה עושה דברים כי אתה בוחר בהם. ברגעי תודעה אחרים, אתה מרגיש... שאתה מוכרח לעשות את מה שאתה רוצה. כמו שאתה שומע את ההרצאה, שאתה מוכרח לעשות את מה שאתה רוצה. שאתה מחויב.
נכון, ומה האמת? אז אתה הולך להילחם. ומה האמת? אבל מה האמת? שאתה חויב. שאתה מצד אחד תמיד חווה שאתה רוצה, מצד שני אתה תמיד חייב. אוקיי, והאדם... רגע, רגע, זה לא עושה אותי דבילית? מה? זה לא עושה אותי כאדם דבילית? מה זה אומר? חסרת... זה כאילו, בוא נשחק בלי תנאי. תקשיבי, זה לא עושה אותך דבילית. הדבילית הוא בלי קשר לזה. נכון, זה ברור. אבל עכשיו אנחנו מתרכזים בפרק הנוכחי על הדבילית. יפה. נו. זה מין הרגשה כזאת של, בוא נשחק בנדמה לי שאני, יש לי בחירה חופשית, שיש חצי כוס מלאה, ש... נכון, זה עושה אותך דבילי, נכון. כן? כן, כי אם אתה עדיין בהנחה שאין לך, אני עוד לא הגענו לבטם ליין, אם השורה התחתונה אומרת שרק אין לך, אז אתה משחק בנדמה לי שיש לך. אבל עוד לא הגענו למסקנה מוחלטת שאין לך. אנחנו עדיין מחפשים. לא, אני מדבר רק על השלב הזה. בהנחה שנאמר שאין לך, אז אם אתה חושב שיש לך, אתה דבילי, נכון? אולי חכם מאוד, אולי אתה מצליח לגרום לעצמך להרגיש טוב. מי אמר שזה רע להיות דבילי? אולי נכון, אתה משקר את עצמך וזה חכם. אני לא, אני דחתי את זה ולמחק. לא, סתם, לא, למה דבילי? אולי מאוד חכם. אולי, וואלה, אין לי בחירה, והצלחתי לגרום לעצמי לחשוב שיש לי. אולי זה מאוד חכם, מי חושב זה מאוד טיפשי? אולי זה מאוד חכם. כמה זמן זה מחזיק, זה לא מחזיק, זה לא פה. אני לא אומר שזה חכם, אני אומר שאפשר להסתכל על זה, זה מאוד טיפשי, אפשר להסתכל על זה מאוד חכם. עכשיו, שני הסתנים. אבל אפשר לדעת מה האמת, ואז להבין אותה, וזהו. אוקיי, כן. והאדם לא יכול... זה גם אופציה, למה אתה רב בשקם, אתה יכול לבדוק פעם אחת לסתיר. לא פעם אחת, תסגור עניין, וזהו. פעם אחת תבדוק, יש לי או אין לי בחירה, ומה ומי ומה זה. פעם אחת תכתבים, וזהו. למה זה כל כך קשה להבין? קודם כל, זה לא קשה. למה אני חושב זה קשה? לא קשה, הנה, יש לך בספר. קרא תבין. אבל למה זה כאילו קשה? כי אתה לא רוצה להשתחרר מהשיגעון. יש בזה, זה כמו לשאול למה יש נפרדות בתכלס. למה יש נפרדות? למה יש טיפשות? זה בעצם לשאול את אותו שאלה. למה קשה להבין אם יש שואל בחירה? מאותה סיבה שיש, מאותה סיבה שהאחדות עושה נפרדות. יש כוח בעולם שרוצה שיהיה רע. ולכן הוא גורם לך לא להבין את האמת. הלאה. ואדם לא יכול בשום דרך כלשהי לעשות נגד רצונו. תקרא, קרא את זה עוד פעם ולאט. ואדם לא יכול בשום דרך כלשהי לעשות נגד רצונו. זה עובדות החיים, מה שנקרא. כן. זה הכי פשוט דווקא. עד כאן אנחנו במסגרת ההיגיון. גם בסוף. ואדם... ואדם לא יכול גם לשנות את רצונו. ואדם לא יכול גם לא לשנות את רצונו. בלי... בלי שיהיה לו רצון אחד, אחר, פנימי יותר, שהוא יגרום לו לשנות את רצונו. זאת אומרת, אתה לא יכול לשנות את הרצון שלך, בלי שיהיה לך עוד רצון אחר לשנות את הרצון שלך. זאת אומרת, מי שבסוף החליט, אם אתה תשנה את הרצון שלך, זה הרצון שלך. איך שאתה תראה? איך שאתה תראה? הרצון יותר חזק. כן. זאת שאלה של מי הוא ומי מחליט אותו. אוקיי. ואין האדם... ואין האדם... זה בפרק. לא, זה בהמשך. למרות שיש את זה גם בפרק אחר, אבל במקרה זה גם פרק כזה, כן. ואין האדם משנה את רצונו. אף על פי כן, אלא אם כן, יש לו רצון אחר פנימי יותר לשנות את רצונו. אבל בסופו של דבר, האדם פועל רק לפי מה שהוא רוצה. רק. רק לפי מה שהוא רוצה. והוא לעולם לא בוחר שום דבר נגד מה שהוא רוצה. עד כאן הבנו. יש לך בחירה חופשית לעשות כרצונך, ואתה מחויב לעשות כרצונך. אוקיי, ומי שיתבונן? ומי שיתבונן עוד קצת פנימה יראה, כי הרצון של האדם הוא לא בשליטתו. כי האדם הוא כל כך טיפש, עד שנדמה לו שהוא בוחר לעשות כרצונו. אבל רגע, אבל תשים לב. מי שיתבונן עוד קצת פנימה. מה זה עוד קצת? זאת אומרת, לא עד הסוף. הכוונה לא עד הסוף. מה כתוב? מי שיתבונן עוד קצת פנימה, תגלה שהרצון שלך לא בשליטתך. אבל אם תתבונן עד הסוף פנימה, תגלה שהוא בשליטתך. כשאני אומר, לא אמרתי מי שיתבונן עד הסוף. כן, זה חלק מהדרך. מי שיתבונן קצת, כאילו, בוא נתבונן עוד קצת, עוד קצת, עד שתראה את זה בשליטה, עד שתראה שאין הבדל בכלל. אוקיי. אז לא, אבל צריך לשים לב, כי אני לא אומר מי שיתבונן יראה שזה, אני אומר מי שיתבונן עוד קצת, אתה תמיד עם ההסתגות, תתבונן עוד טיפה, תראה עוד משהו, תתבונן עוד טיפה, תראה עוד משהו. כן. אוקיי, זה לא על המציאות. מי שיתבונן עוד קצת. פנימה, יראה. מי שיתבונן עוד קצת פנימה יראה, כי הרצון של האדם הוא לא בשליטתו. כי האדם הוא כל כך טיפש, עד שנדמה לו שהוא בוחר לעשות כרצונו. ואז הוא מרגיש חופשי.
אבל האדם הוא עבד, כי הוא לא בוחר את רצונו. כי לבחור בראשו תהליך רצוני. ולכן אין אפשרות שאדם יבחר את הרצון עצמו מתוך רצון עצמי שלו. מה זה נקרא לבחור בתכלס? תהליך רצוני. באופן רצוני, אני בוחר את זה ולא בוחר את זה. אתה רצון עצמו תהליך רצוני. כי האדם עצמו... כי האדם עצמו לא בוחר מה לבחור. הוא בוחר את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא בוחר מה לרצות. ולמרות שנדמה לאדם שהוא בוחר מה לרצות, הרי שזה תמיד בחפוף לרצון שלו, שהוא גורם לו לבחור מה לרצות. מה כתוב? הבן אדם בוחר, אבל הוא לא בוחר מה לבחור. הוא לא בוחר מה לרצות. אתה בוחר, אבל אתה לא בוחר מה תבחר. אבל זה בחירה בכאילו. למה? הוא בוחר את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא בוחר מה לרצות. ולמרות שהוא אומר, לא, מה זאת אומרת? אני בוחר מה לרצות, אבל זה רק לפי מה שאתה רוצה. שהוא מחליט לך מה לבחור לפי מה שאתה רוצה. עד כאן הגיוני? הגיוני. הלאה. ולומר... ולומר שהאדם בוחר, אבל זה לא עד הסוף בדיוק. מה? אם אתה בודק את הרצון... שום דבר זה לא עד הסוף. חכה, ולומר... ברור שזה לא עד הסוף. חכה, עוד לא הבנו מי, מה, למה, כמה, אוקיי. לא, כי את הרצון עצמו, אם תברר אותו עד הסוף, אז יכול להיות שתגיע שאתה באמת בוחר את הרצון. יכול להיות שתגלה שאולי הרצון בוחר אותך. יכול להיות גם כן, אבל זה... בסדר, הכל בכל מובן. כן, ולומר... ולומר שהאדם בוחר שיהיה לו רצון, דורשו שהאדם נמצא במצב שאין לו עדיין רצון. הוא בוחר את הרצון שלו עצמו. כן, כי לכאורה, בואו נעצור כאן. לכאורה, בן אדם יכול להגיד, אני בוחר את זה שיהיה לי רצון. האם יכול להיות ברמה הלוגית שהאדם בוחר את זה שיהיה לו רצון? בלוגיקה, נגיד, עכשיו שהוא בחוויה, אף אחד לא חווה שהוא בוחר שיהיה לו רצון. מה זאת אומרת? זה לא אני בוחר, זה נצר בי, מעצמו אני רוצה. אבל בלוגיקה, בשכל, האם יכול להיות שהאדם בוחר שיהיה לו בכלל רצון? לא. למה לא? כי אם אני נגיד אומרת שאני רוצה משהו, ואני אומרת שאני רוצה שהרצון הוא שלי, שאני יוצרת אותו, אז תמיד יש משהו לפני זה שבו... אולי לפני זה, זה את נמצאת. אבל תמיד אפשר לשאול. אולי לא רגע, לא לפני שאני לא שואל, תעצור. קלטתי אותך. תעצור. אני לא שואל מי גורם לך להיות קיימת. ובואי נניח שמשהו אחר לפנייך. אני שואל על העיקרון, האם יכול להיות שלפני הרצון שלך את נמצאת? יכול להיות בעיקרון. השאלה האם יכול להיות שאת בוחרת שיהיה לך רצון? האם? אני יכולה להיות חוויית על זה. אין סיבה שלא. באופן כללי, הבעיה היא שבחירה היא תוצאה של רצון. אבל זה גם תוצאה של רצון, כי אז אני רוצה לבחור שיהיה לי רצון. יכול להיות שאתה גורם לכך שיהיה לך רצון, אבל לא יכול להיות שאתה בוחר שיהיה לך רצון. כי להגיד שאתה בוחר, פירושו אני רוצה שיהיה לי רצון, אבל עוד אין לך רצון. יכול להיות שהסיבה שיש לבן אדם רצון זה הוא. אתה אחראי לכך שיש לך רצון, אתה סיבת רצונך, אבל לא יכול להיות שאתה בוחר שיהיה לך רצון. כי לומר, אני בוחר שיהיה לי רצון, פירושו, אני רוצה שיהיה לי רצון, אבל עוד אין לך רצון, אתה יכול לרצות. מה שאנחנו מסבירים עכשיו, נכון גם, מה שאנחנו מסבירים עכשיו, לא אף על פי כן, מה שאנחנו מסבירים עכשיו, נכון גם לגבי אלוהים בעיקרון, כי גם לגבי הראשון בשרשרת, אפשר לומר, האם אלוהים בוחר שיהיה לו רצון או לא? מצד אחד, בוודאות אנחנו יודעים שהוא יוצר את רצונו, כי הוא הראשון. מצד שני, הוא יוצר את רצונו בלי לרצות ליצור את רצונו, כי הוא לא היה לו רצון. והסברנו את זה במקומות אחרים. אתם לא צריכות להתלחשש, סתם, יש פרק אחד בספר שמסביר את הנושאים האלה והסבר אותה. אבל בוא נקרא את הפסקה עד הסוף. ולומר... ולומר שאדם בוחר שיהיה לו רצון, פירושו שאדם נמצא במצב שאין לו עדיין רצון. והוא בוחר את הרצון שלו בעצמו. שימו לב, לומר שבן אדם בוחר שיהיה לו רצון, פירושו... שהוא נמצא במצב שאין לו עדיין רצון, והוא בוחר שיהיה לו רצון. אוקיי, אבל... וזה קצת בעיה לוגית יש פה. הנה, כתוב פה את הבעיה. אבל, אם אין עדיין לאדם שום רצון, אז הוא גם לא יכול לבחור בתהליך רצוני שום דבר. כי עוד אין לו שום רצון עצמי. לכן, ולכן, ולכן, אין שום אפשרות שאדם יבחר את הרצון העצמי שלו. של עצמו. של עצמו, עצמי של עצמו. וגם אלוהים לא בוחר את רצונו, מתוך רצונו, אלא ששם זה מתוך מהותו. גם אם זה בלי הגדרת רצון.
ושם גם כל אחד ממש מחולי. הבנו? הבנו שזה כתוב. כן. אני לא ממש הבנתי. למה שבנת ברור, אם היית מבינה עד הסוף, לא היית צריכה לקרוא את ההמשך. כן, מה? מה כן הבנת? בואי נתחיל מה שהבנת. מה הבנת? רגע, אז הפואנטה פה ש... הפואנטה זה שלא יכול להיות שבתהליך רצוני בחרת שיהיה לך רצון. שלא יכול להיות שבחרת בתהליך רצוני שיהיה לך רצון. כלומר שבחרת שיהיה לך רצון, פירושו שבאת ממצב שאין לך רצון למצב שיש לך רצון. אבל אם עוד לא היה לך רצון לפני, מה זאת אומרת? בן אמר, אני יצרתי את הרצון של עצמי. פירושו לא היה לי רצון, ויצרתי את הרצון של עצמי. אבל אם עוד לא היה לך רצון ויצרת את הרצון של עצמך, יכול להיות. אבל זה לא בתוך תהליך רצוני. נכון? אם היה רצון. לא קשור למשהו אחר. בוא נגיד שאין משהו אחר. אין משהו אחר. עשיתי משהו אחר. אין משהו אחר. חייב להיות פתאום רצון. לך עוד לא היה רצון לרצות שיהיה לך רצון. יכול להיות שיצרת, אבל לא בחרת מרצונך. כי עוד לא לך רצון. קודם כל חייב להיות רצון, זה מה שאתה אומר. מה שאתה אומר זה בעצם קודם כל חייב להיות רצון. לא, אני לא אמרתי את זה. אמרתי כדי בחירה פירושו ברצוני. אבל לא קרה לך רצון. זה מה שאמרתי, אז בחייב שיהיה לך רצון. כדי שיהיה בחירה. מה שאנחנו קוראים בחירה, ששואלים האם יש לי בחירה, מה לי בחירה, הכוונה האם אני עושה כרצוני או לא. יכול להיות שבחירה זה משהו אחר, אבל כששואלים האם יש לי בחירה או בחירה, מתכוונים לומר, האם יש לי בחירה כרצוני או לא. ואני אומר, מצד מה שאנחנו אומרים, שבחירה פירושו תהליך רצוני, לא יכול להיות שבחרת שיהיה לך רצון. כי בחרת שיהיה לך פה רצון, פירושו שעוד לא עליך, ועכשיו אתה יוצר אותו. אז איך להסתדר עם ההגדרה שאמרת על אלוהים? יפה, עכשיו, על אלוהים אמרתי משהו אחר, שנייה. אצל אלוהים אמרתי משהו, אמרתי ששם זה מתוך מהותו. מה זאת אומרת? שזה מה שאת אמרת. זאת אומרת, אצל אלוהים, מה זה אלוהים? אצל אלוהים פירושו המצוי הראשון, ההוויה הראשונה. עכשיו, אם יש לנו הוויה ראשונה, ואין בה רצון או אין, בהוויה הראשונה הבסיסית, אין דבר כזה, יש רצון, אין רצון בכלל. אין בכלל מודעות, אין שום דבר, אין אפילו מישהו שיודע שהוא קיים. בראשון אין שום תודעה. עכשיו, מתוך זה יש רצון, נניח. עכשיו, אז בוודאות של 100% שהרצון הוא מההוויה. 100%, כאילו אין מאיפה זה נוצר, כל מה שנוצר זה מהראשון. כל דבר יש לו אותה הוויה שמהווה אותו. לכן אצל אלוהים לדוגמה, הרב לא אמרתי שאצל אלוהים יש לו בחירה. לא. רק אומר, רק להבין. אצל אלוהים זה מתוך, ביצירת הרצון הראשון, ביצירת הרצון הראשון זה מתוך מהותו של היוצר. זאת אומרת, כשלך נוצר רצון, נגיד, זאת אומרת, אני יצרתי את רצוני, זאת אומרת, אני יצרתי את הרצון שלי. אוקיי, יצרת את הרצון שלך, אבל עדיין הרצון הזה, למרות שיצרת אותו, אבל הוא לא שלך, כאילו, יצרת רצון. אבל אם היית אלוהים, היית אומר, אני יצרתי את רצוני, פירושו, לפני רגע רק אני הייתי קיים, ומרק אני הייתי קיים, נוצר רצוני. זאת אומרת שרצוני עסקו במהותי. זה משהו שתתייחסות אחרת, אתה מתייחס בשונה לרצונך. זה לא סתם נוצר לי רצון, זה לא סתם יצרתי רצון, זה... אולי סתם, אבל זה שלי, זה הרצון הוא מהותי, הוא המהות שלי. אבל אם כל אחד מאיתנו אלוהים, אז יש אחד אחד בתוך כל אחד מאיתנו. אוקיי. את אמרת דבר מהיפוכו, חכי. אמרת משהו נכון, אמרת אם כולנו אלוהים, אז יש את זה בתוך כל אחד מאיתנו, לא. אם כל אחד ואחד מאיתנו אלוהים, אז אין כבר את הכל אחד ואחד מאיתנו. אז את כאלוהים אחראית לזה שיש לו רצון. את כאלוהים אחראית לזה שיש לי רצון. את כאלוהים אחראית לכל איזה שיש עולם, את אחראית לכל מה שקיים. ובכלל זה גם זה שיש לך רצון, כנפרדת, כן. ואם הרצון הוא מתוך המהות שלו, זה אומר שזה מתוך בחירה? לא. לא, מה כתוב? אלוהים לא בוחר את רצונו מתוך רצונו, אלא שזה מתוך מהותו, גם אם זה בלי הגדרת רצון. כחלק ממנו? את עכשיו שואלת, איך בפרקטיקה נוצר הרצון הראשון? וזה יש פרקים אחרים. ואולי אפילו כתוב על זה משהו בסוף, ואני מניח שגם איכשהו כתוב על זה משהו בפרק הזה,
אבל זה שאלה אחרת. את שואלת איך נוצר הרצון הראשון, אנחנו עדיין לא שם. ראינו, וגם תשימו לב, ושם גם הכל אחד ממש וכולי. תמיד הכל אחד תמיד סוגר לך את השאלה. כאילו, ושם יש פרספקטיבה אחרת שאין שאלה איך נוצר הרצון. כל תשובה שאני לא אתן לך איך נוצר הרצון, תמיד אפשר לסבור לזה עוד שאלות, שלא יכול להיות בכלל שנוצר הרצון. אפשר להוכיח שלא יכול להיות שנוצר העולם. אבל הנה יש עולם. אבל יש פרספקטיבה אחרת, ויש פרקים בספר שמסבירים איך אפשר להוכיח שאין עולם, ואיך בכל זאת יש. אבל התשובה בסוף שזה אחד, שאין הבדל בין יש להם. שיש ואין זה אחד. אבל הנה יש והנה אין וזה אחד. אבל זה עניין אחר. אנחנו כרגע ממשיכים פה. כן, והרצון של האדם... והרצון של האדם קיים בצורה... ראיתם רב, תראו כמה דברים יש מאחורי השאלה הבסיסית, למה אני רוצה לאכול תפוח? אבל זה למה אני רוצה לאכול תפוח? רגע, איך נוצר הרצון, איך זה הגיע, רצה, לא רצה. אז אתה חווה אחרת את החיים. יכול להיות שאתה חווה אותם כסבל אולי. אבל אתה יכול תבין פעם אחת מה קורה כאן. שזה סוג של אימור, תזכרו את זאת פעם. כי בן אדם שחוקר את הנושאים האלה, הוא יכול להגיע למסקנה שהחיים הם מחזרים מאוד. אז זה ידפוק לו את החיים, נכון. אבל אם אתה מחפש את האמת, למען האמת, אתה חייב לקחת את הסיכון. ובסוף תגלה שהכל בסדר. אבל איך נבדוק אם אתה באמת רוצה את האמת? בדרך נפחיד אותך. ואם תברח בו, אז סימן שאתה לא רוצה את האמת. אז אני אעשה לך את הטובה, אומר לך, אתה יודע, תמשיך עד הסוף, בסוף זה טוב. הלאה, ברצון של האדם... הרצון של האדם קיים אצלו וגורם לו לסבול כל חייו. זה גם עובדה קיימת. תזכיר. כלום, הרצון קיים, והוא גורם לך לסבול כל חייך. למה? כי כל הסבל של האדם כולו, רק בגלל שיש לו רצון. כל הסבל של האדם כולו,